מה שברור לי הוא שנפלתם על הדור הלא נכון. מאות אלפי ישראלים וישראליות שנחושים להילחם על העתיד שלהם ושל ילדיהם. לא יפסיקו, לא נפסיק לצאת לרחובות ולמחות נגד ההפיכה המשטרית ובעד ישראל יהודית ודמוקרטית. לעולם לא נוותר. ולגבי שאלתך, שרת התעמולה, היחידה שמאפיקה סרטונים ל-BDS זו את! תנועת ה-BDS לקחה את הסרטון שלך, נקטה אותו בלי לערוך בכלל ושידרה אותו לכל העולם! תודה רבה. ואתה מוצאת את עצמך איתם עם ה-BDS? את מוצאת אותם איתה! את מפיקה חומרים לתנועה, לוקחים אותם, הם לוקחים אותם ומפיצים אותם! אז מי שמצטרף ל-BDS גברתי זו את! את פוגעת בתדמית ישראל בעולם, את פיגוע הסברתי, ומוטב שתסגרי את משרדך בהקדם האפשרי, כי כל שנייה שאת שם זה נזק איום ונורא לישראל. תודה רבה, חברת הכנסת מרב מיכאלי, בבקשה. ה-BDS תוקף את ישראל, אני מגנה על ישראל, ואתה רוצה את עצמך מזדהה בישראל? את הפקת סרטון, ה-BDS לקחו אותו, והקריצו אותו, ולכן ה-BDS לקחו אותו והקריצו אותו. מזדהה ב-BDS! זה כמו שחיילי צהל ירו. אמת זה שקר, מלחמה זה שלום. סרטון הסברה, סרטון BDS. אתה כל כך טיפש. אתה באמת מאוד לא חכם. מאוד לא חכם. זה כמו שחיילי צהל. כמו שה-BDS יקחו סרטון של חיילי צהל. אני עם ה-BDS ונגד חיילי צהל. השרה דיסטל, השרה דיסטל, איזה אנרגיות יש לכם פה היום. תודה רבה, חברי הכנסת. באותו יקום, שקר הוא אמת, מלחמה היא שלום, גזענות היא סובלנות. ביקום המדומה, הקואליציה הזו מאשימה אותנו שאנחנו פעילי BDS. אבל במציאות, מי שמפיקה חומרים לתנועת ה-BDS העולמית, היא שרת התעמולה, גלית דיסטל אטבריאן, שתנועת ה-BDS לקחה סרטון שלה, וללא עריכה, שידרה אותו לכל העולם במסגרת הקמפיין של שונאי ישראל. ביקום המדומה, חברי הממשלה מכנים את המפגינים כאנרכיסטים, אותם פטריוטים, נושאי דגלי ישראל, משרתי מילואים, הייטקיסטים, רופאות, עובדים סוציאליים, הם האנרכיסטים, והחוליגנים, שורפי הבתים בחווארה, להם צריך לתת גב, הם פועלים מכאב. ביקום המדומה הם מכנים אותנו טרוריסטים, בעוד שחבר הכנסת היחיד שהורשע בתמיכה בטרור יושב בממשלתם. ליצן הטיק טוק, שר הפיתות הלאומי, איתמר בן גביר. האיש שנגדו הוגשו 53 כתבי אישום והורשע בהסתה, התפרעות, הפרעה לשוטר. האיש שדרס לשחרר את יגאל עמיר מהכלא, אחראי על הביטחון האישי של כולנו. ביקום המדומה מסבירים לנו שריכוז כל סמכויות המדינה בידי הממשלה וביטול העצמאות של בתי המשפט זה בעצם חיזוק הדמוקרטיה. שם, ביקום המדומה, סמוטריץ', מי שהנהיג את מצעד הבהמות מול מצעד הגאווה בירושלים והצעיר על עצמו כהומופוב גאה, הוא יהיה אחראי על זכויות הקהילה הגאה. באותו יקום מדומה, יושב ראש ועדת החוקה שמחה רוטמן מסביר שזכויות המיעוטים דווקא יתחזקו כאשר נקבל החלטות אך ורק לפי רצון הרוב. כשמקלפים את השקרים ומפוצצים את בועת המציאות המדומה, אי אפשר שלא לראות את האמת מול העיניים. זו איננה רפורמה, אלא הפיכה משטרית שתחסל את הדמוקרטיה הישראלית.